פעם היה ילד שקראו לו אפרים. אפרים אכל בננה. אכל ואכל. כשהוא סיים את הבננה, הוא לקח את הקליפה, ובמקום לזרוק לפח, הוא זרק לרצפה. זרק את הקליפה לרצפה, והלך. אחרי שהוא הלך, סבא יהושע הולך לטייל, הולך עם המקל שלו, ופתאום הוא התגלץ על קליפות הבננה. הוא החליק והוא קיבל מכה ענקית. הסבא לא הצליח לקום, הוא צעק איי איי. הסבא צועק איי כואב לי, ומהר הגיע הצולה להציל את הסבא. הוא לקח את הסבא מהר לבית חולים. הוא רץ עם הסבא לבית חולים. הוא לקח את הסבא, סחב אותו עד הבית חולים. הגיעו לבית חולים, השכיבו מהר את הסבא על המיטה של הבית חולים. והרופא המסור התחיל לטפל בסבא. אמר לו תפתח פה גדול. והוא טיפל בו, בדק אותו בכל הגוף. בדק לו את הרגל. והרופא יוצא להתייעץ עם האחיות, עם הצוות בבית חולים. מה עושים עם הסבא? איך מרפאים את הסבא? הסבא חולה, כואב לו בכל הגוף. והרופא חוזר עם התחבושת, מתחיל לחבוש לסבא את הרגל. מסובב את התחבושת סביב הרגל. והוא שחרר את סבא אפרים, אמר לו אתה יכול ללכת. סבא אפרים קם בקושי מהמיטה, מתחבושת על הרגל, מתחיל ללכת לאט לאט. ופתאום הילד, ואז שומעים את הילד אפרים מבקש סליחה מהסבא שהוא זרק את הבננה ובגלל הוא קיבל שבר. והסבא אמר, סבא אמר לאפרים אני סולח לך,